אנחנו נגיד כבר שלום לינון מגל והפטריוטים שנמצאים באולפן במודיעין. יש, תודה על השידור שאתם מעבירים לנו, אנחנו הפטריוטים. מ-8 עד 9 ורבע, גבירותיי ורבותיי, בואו נתחיל. תודה שאתם איתנו, אנחנו הפטריוטים כאן במודיעין, מכבי בריאות, באולפן החדש שלנו. תודה שאתם איתנו, זה לא מובן מאליו בעינינו. אתם יכולים להיות רגועים, אתם יכולים לנוח, להתרווח, לאכול משהו, לשתות משהו. שהילדים יהיו בחדרים בבקשה, 9:15. גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להציג לכם את האנשים שהתקבצו, באו מארבע כנפות הארץ. הראשון שבהם, מבירת העמק, יותם זמרי. מה קורה? מעולה, יום טוב. סוף סוף יש סגן שר חינוך. אני יודע שאני יכול קצת להוריד מעצמי את המציאות. יש סגן שר חינוך חדש מתקווה חדשה. זהו, כולנו יכולים לישון בשקט. סוג של תקווה חדשה לכולנו. תקווה חדשה לכל הבלתי מועסקים. ואנחנו נדון בעניין הזה בכובד ראש בהמשך. תודה יותם, גבירותיי ורבותיי. הוא מחנך והוא מחדרה. קבלו את דרור קפה. טוב, שבוע טוב. מה הולך? בסדר, עשיתי מחקר קטן ברשתות החברתיות. אני רוצה להגיד לך שהצופים שלהם דווקא שמאלנים. הם יודעים כל פיפס שקרה ב-2 בלילה, בשידור החוזר, ב-1 אחרי הצהר. כל דבר שיש, תענוג. אני אוהב את הפולורליזם הזה שהשמאל אוהב לשמוע אותנו. כן, הם מדברים על תקלות בערוץ 14. אצלנו אין תקלות אצלכם, שזה תקלות מהותיות, בתוכן. אתם תקלה בתוכן, אוקיי? תודה, אוהב. גבירותיי ורבותיי, האישה היפה בפאנל, אחת הטבעוניות המפורסמות בעולם כולו בגלובוס, קבלו את טל גלבוע. אני מוחה. על מה? זו האכסניה הראשונה שאני נמצאת בה, ולא אני מייצרת את הכותרות ואת הפרובוקציות. לא מקובל עליי יותר, זהו. טוב, אין מה לעשות. פה, את יודעת. מה זה? לא ידעתי לאן אני נכנסת כנראה. את צריכה להתאמץ. אני אתאמץ. יפה. תודה שבאת, טל. תודה. והאיש תל אביב, רבתי, קבלו את נועם פתחי. מה קורה? וואלה, הכל טוב, הכל זורם. זורם? כן. יפה. אני אחרי אוכל, אז צפו לשילמום. אתה אוכל? כן. מה, אכלת כאילו? אכלתי מאוחר מדי. אנחנו שמחים לשמוע, תודה, תודה. מאוד מעניין, תרחיב על זה אחר כך בהמשך. ועורך הדין מפתח תקווה, עורך הדין ארי שמאי. אני יכול להגיד מכפר סבא, ואתה לא צריך להגיד עורך דין. לא, טלי מכפר סבא, אתה מפתח תקווה. ואני חייב להגיד משהו לטל גלבוע, זה לא יפה שאת מעליבה ככה את אחי התימני דרור קפח, שהוא הפרובוקטור בתוכנית, זה באמת לא יפה. זה לא יפה, עושה הצהרות. סיכמנו שאני הכי חננה בפאנל הזה. אנחנו חטפנו אותו, הוא חטוף. בסדר, טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם שם בבית, בואו נתחיל. האומיקרון פוגע גם בילדים. אנחנו רואים את זה במדינות אחרות, רואים את זה גם בישראל. רק השבוע באנגליה נפטרו שני תלמידי בית ספר חטיבת ביניים מאותה כיתה מאומיקרון, מכיוון שהם לא, אחד לא היה מחוסן בכלל, השני היה ככל הנראה מחוסן החלקית. אנחנו רואים גם בארץ פגיעה בילדים. טוב, אחרי זה הוא כבר חזר בו, הם לא מתו מהאומיקרון, הם מתו לפני כמה חודשים, מאיזה זן אחר של הקורונה, אבל העיקר הם מעבירים חוקים נגד פייק ניוז. אנחנו וטורקיה מעבירים חוקים נגד פייק ניוז ברשתות החברתיות, העיקר הם קראו לביבי ארדואן, אתם זוכרים? טוב, רבותיי, בואו נדבר על הקורונה, אירופה אדומה, הכניסו פה את אנגליה, ומכניסים פה מדינות מי רוצה להתחיל? אני רוצה לדבר איתנו על הנושא. בבקשה, זמרי. אני רק רוצה להתחיל על דבר אחד, בנט אמר ששני נערים בריטים נפטרו מקורונה, ואז פרסם התנצלות על זה שזה לא היה מדויק. בפני בריטים אתה מתנצל? מה איתנו? מה עם כל השקרים שלך? תפרסם פעם אחת איזה התנצלות קטנה שנרגיש טוב גם על זה. בסדר, שני נערים חזרו לתחייה בעקבות נאום של בנט. יפה, כן, טל. אם אתם זוכרים, אז כשהתחיל כל זן הדלתא, אז זה היה הסיפור של היועץ התקשורת שלו. זה לא קורונה, זה דלתא, זה סיפור אחר. הוא כבר כל כך התבלבל כנראה עם יועצי התקשורת, עם האומיקרון הזה, בשורה התחתונה, בושה גדולה. אבל אני חייבת לשאול שאלה לכל האנשים שחובשי כיפה. מישהו יכול להסביר לי איך באמת הוא שם את זה? זה מה שאני מסתכלת כל פעם שאני רואה אותו. יש מדבקות כאלה. אה, זו מדבקה. כן, לדעתי זה במדבקה. עכשיו אני רגועה שאני יודעת. זה תהליך, זה כמו הקרחונים באנטרקטיקה שמתכווצים, את יודעת, עם ההתחממות הגלובלית. זה חלק מההתחממות הגלובלית מה שקורה פה. אנחנו רואים תופעות אקלימיות. לא בטוח שהכיפה מתכווצת. אותי מצחיק שאנחנו קוראים על זה שיש צעקות ומריבות בתוך הממשלה, הוא הניצי, הוא היוני, זה רוצה סגרים וזה רוצה הגבלות. בזמן שראינו איך
אני לא מבין מי עדיין מקשיב לנפתלי בנט, מי נושא אליו עיניים, ואומר, אוקיי, אני מחכה למוצא פיו, שהוא יגיד לי מה לעשות בקורונה. כאילו הבן אדם חי בסרט שבאמת מישהו בציבור מחכה להוראות ולהחלטות שלו. אבל יש את שרון על רועי פרייס, מה הבעיה? לא, בסדר. לא, אבל זה לא נכון. מה ששרון אומרת, אני עושה בסדר. אבל אינון, כשמירב בן ארי, זאת אומרת, יו"ר הוועדה לביטחון פנים, זה תפקיד די חשוב בקורונה. זה תפקיד שבודק, תהיה אכיפה, כותבת היום בטוויטר, די לפאניקה המיותרת, לא צריך להיכנס לפאניקה. על מי? של מי הפאניקה המיותרת? של ראש הממשלה? שלך, אם זאת מה שאת גורסת. ובמשך שנים אמרו לנו תמיד על הליכוד ועל הימין, הם עושי דברו של נתניהו. מה שהוא יעשה, הם יעשו כל דבר. פתאום אתה קולט שאולי עדיף המצב הזה, שחברי קואליציה מאמינים לראש הממשלה שלהם, מאשר מצב שני, שאף אחד לא עושה דברו. אני רוצה להגיד לכם משהו שהיה בישיבת הממשלה. השרה מרב מיכאלי אמרה, לגיטימי להקריב את התיירות, כן? יש פה משבר מאוד גדול עם התיירות. אני מזכיר לכם, הממשלה הקודמת נתנה הרבה מאוד כסף, הזרימה הרבה מאוד כסף לענפים של התעופה ושל התיירות, ונתנה חל"ת, ונתנה המון כספים הזרימה למשק. בא ליברמן, עצר הכל. עכשיו יש ענפים שלא התאוששו, התיירות לא התאושש. מרב מיכאלי אומרת להקריב את התיירות, זו שרת התחבורה, וליברמן אומר שמורה דרך יחליפו מקצוע. תשמע, לא, א', כל מה שיקראת עכשיו זה היום, אבל זו עוד הוכחה לכך שהשמאל חסר חמלה. אין לו שום בעיה להשבית ענפים שלמים, הוא לא חייב שום דבר לאף אחד. בקשר לבנט ושני הנערים האנגליים, אני ביררתי, הם לא מתו מקורונה, אבל זה בדיוק הנערים שהרביצו לעידית סילמן בתחנת הדלק. אבל אני אגיד לך מעבר לזה, כן? איך נשכנע ההורים להתחסן? הרי הסיכוי של ילד לחלות בקורונה בגילאים האלה זה 0.00003%, אני אומר לך. שנייה, רגע, יש לי רעש באוזניות, כנראה מתנגדים. שנייה. והסיבה העיקרית לחסן את הילדים זה להיות מגן בפני הדבקה של המבוגרים. אז צריכים להמציא סיפורים אימה על ילדים שמתו באנגליה. למה אתה סתם מדבר? ילדים, יש ילדים שנהיו חולים ונכנסו לצרות צרורות מהמחלה הזאת. והסיכון שישראל להם משהו מהחיסון הוא 0.003. הרי, הסיכון שילד יחטוף את תסמונת הלב הזאת, הפימס הזאת שמדברים עליה, מקורונה, הוא יותר גבוה מהסיכון שהוא יחטוף את זה מהחיסון לקורונה. ועל פית אחוז, ולא בגלל זה מחסנים ילדים. עובדה שההורים לא מחסנים ילדים. תגיד, כמה ילדים בעולם מתו מהחיסון? כמה ילדים בעולם מתו מהקורונה? טוב, במקרים כאלה. אתה יודע מה אתה מזכיר לי? ציוץ של גיא מרוז. אתה יודע מי זה גיא מרוז? אל תשווה אותי לאיש הזה. מחבורת הטרללת. אל תשווה אותי לאיש הזה. הוא מצייץ ככה, שיחה עם צור שזף. עוד אחד מהחבורה. נקודותיים, תקשיבו. במצרים ובסודן אף אחד לא מתרשם מהקורונה. הם רגילים למגפות ויודעים להתנהל מולם. אין שם היסטריה, הבנתם? היום ונורא. אנחנו צריכים ללמוד עכשיו, מר עורך דין ארי שמאי, מסודן וממצרים, איך להתנהל מול הקורונה. ללמד מהם רפואה וגם איך לעשות ברית מילה לנשים. תראו לי את ניצן הורוביץ, בבקשה. חשוב להזכיר, כדי לשמור על הבריאות והשגרה בתוך ישראל, ואין דבר שאנחנו רוצים יותר מאשר שהכל ימשיך להיות כאן פתוח. אז מומלץ עכשיו, מומלץ, להימנע מטיסות לא חיוניות לחול. לא היינו בסרט הזה כבר? כאילו, דז'ה וו, מר קפח, אתה מוכן לעזור לי בבקשה? סליחה שאני אומר את זה, אני לא יודע, הוא נשוי, ניצן הורוביץ, שיבדוק את הבן זוג שלו אם הוא... בעלו ארוז, בעלו ארוז כבר בבית. מתעתד לצאת, אבל תשמע, מה שליברמן אמר ומה שמרב מיכאלי אמרו, זה חוכמה מאוד קטנה להקריב דברים שלא חשובים לך. אתה יודע, השמאל תמיד בעד שלום מוכן להקריב את הר הבית, את יהודה ושומרון, כל מה שלא חשוב לו. תגיד לו משהו שחשוב לו, הוא לא מוכן על קוצו של יוד לוותר. לכן זה דבר אחד. דבר שני, בוא, גם אם הקורונה הזאת, כמו שארי אומר, נניח לא כזאת גרועה, עדיין יש המון סנקציות והמון כלים שאפשר להתמודד איתה. כדי שהכלכלה תפרח, צריך שלא יהיה את החשש הזה, כדי שיבוא תיירות, כדי שהמשק באמת יפרח, וכדי שילדים יוכלו להסתובב חופשי. אני לא הייתי רוצה להיות באלפית האחוז הזאת שהילד שלי או ילד של אחד מאיתנו, חלילה יחלה, להיות השפע ניסוי הזה. אני רוצה להגיד, סליחה, אני רוצה להגיד לארי, אני אסביר לך למה ההורים לא מחסנים את הילדים שלהם. אני כל כך שמחה שכל הדבר הזה, שמחה, כן? קרה במשמרת של נתניהו. כי כשנתניהו דיבר, ואני יכולתי להרגיש בטוחה שאני עושה את הדבר הנכון. היום כשאני מקשיבה להם, אני לא יודעת למי להקשיב. אני רוצה להגיד לכם שמיד אנחנו נדבר בראיון ראשון עם אחד משני הקורבנות של הלינץ' ברעננה. זוכרים שדיווחנו לכם לראשונה על לינץ' בשני פועלים יהודים ברעננה על ידי 50 ערבים? אחד מהם שיצא מעצר בית, המשטרה הכניסה אותו למעצר בית, שמעתם נכון? ידבר איתנו אחרי הפרסומות, בינתיים בואו נמשיך, בבקשה. מה
Nobody did more for Bibi, and I liked Bibi. I still like Bibi, but I also like loyalty. I haven't spoken to him since, right? I didn't talk to him. Fuck him. דונלד בחור רגיש, אין מה לעשות. הוא בחור רגיש, הוא עדין, הוא נפגע מהר. ונתניהו, שכל העולם כבר סיכר שהוא לא מברך את ביידן, בסוף לא הייתה לו ברירה, כן? נעמד שם מול המצלמה ונתן איזה פקקטה ברכה לביידן, היינו חברים, אבל דונלד לקח את זה קשה. מפה לשם, הם באו לקלל, כל ברק רביד, בלהקת התקשורת, באו, חשבו, הוא אמר פאקים, וואו, וואו, התרגשנו, שדונלד יגיד כזה דבר, באמת נורא נורא מפתיע. מה קרה? התברר שנתניהו דואג לעם ישראל, דואג למדינת ישראל, רצה סיפוח, לא רצה לתת משום דבר לפלסטינים, עבד בשבילנו, הכל טוב, לא, פתחי, תתחיל אתה. קודם כל, אני חושב שזה מפתיע מאוד שדונלד טראמפ לא בקשר עם נתניהו, כן, זה הישג עיתונאי בעיניי של מי שישב מולו ודיבר איתו, ברק רביד, אבל אני חושב באמת שאין תשדיר שירות טוב יותר ממה שקיבלנו פה בסוף שבוע האחרון לבנימין נתניהו בשלושה מישורים. אחד, נתניהו קודם כל ממלכתי וקודם כל עושה מה שטוב למדינת ישראל, כשצריך לברך נשיא נכנס, הוא עושה את זה. דבר שני, לא הולך למסע ומתן עם הפלסטינים, גם אם טראמפ מציע לו את הדיל הזה, יודע להתחמק מהדבר הזה. ושלוש, על הדרך משיג את כל ההישגים, כולל הסכמי אברהם, כולל רמת הגולן, כולל השגרירות בירושלים. מה צריך יותר מזה? זאת אומרת, איפה נתניהו נפל בכל מה ששמענו מטראמפ? קיבלת שיעור א' ב' בדיפלומטיה, איך נתניהו דילג בין הטיפות, כי בכל זאת היו שם טיפות מאוד מאוד גדולות, נקרא להם, לדלג ביניהם. לא קל, טראמפ באמת ידיד אמת של ישראל. צריך לומר, טראמפ קצת ילדותי. בוא, עם כל אהבתנו אליו, באמת, הוא קצת ילדותי, זה לחיוב, אבל אני רוצה להגיד, ואחרי כל זה, אחרי שאמרתי את זה, ואני קורא מפה לאחי השמאלנים שפתאום נהיו מעריצי טראמפ, אתה יודע, שמת לי בסופה שאחרון, אני עדיין מעדיף נשיא שמטיל סנקציות על איראן, מבטל את הפתרון שתי המדינות, מכיר ברמת הגולן, מכיר בירושלים, עושה את כל מה שמדינת ישראל צריכה, גם אם במחיר של לקלל את נתניהו, לעומת נשיא אמריקאי שיברך את נתניהו, אבל יכפה עלינו הסדרים לא טובים. ברור, אגב, אני חושב גם שבאיזשהו אופן גם טראמפ יוצא טוב מהשיחה הזאת, ואני אסביר לכם למה. טראמפ מאוד רצה את עסקת המאה, מאוד רצה לבוא זה שמביא את הפתרון לנושא הישראלי-פלסטיני, ואחרי שבנימין נתניהו אמר לו לא, הוא לא עשה מה שאובמה עשה, אוקיי? שירד על נתניהו כל הזמן עם הצ'יקן שיט, אם אתה זוכר, ודרש הקפאה, ולא הצביע לנו באום. בנבזות ובאכזריות. בנבזות ובאכזריות, טראמפ, אוקיי? עם כמה שהוא רצה את עסקת המאה, ברגע שנתניהו אמר לו לא, הוא לא לחץ, להפך. הוא אפילו ניתב את זה לכיוון של שלום עם ארבע מדינות. וצריך לזכור גם את זה. רק משפט, צריך להבין, הרפובליקנים וטראמפ לא עושים את מה שעשו בגלל חברותם נתניהו. זה ערכים שהם מאוד מאמינים בהם, האבנגליסטים, שהם כוח מאוד מאוד חזק בארצות הברית. לכן הם עושים, הם לא תמיד עושים טובה לישראל, כמו שהדמוקרטים עושים טובה לישראל. לכן הקשר הבין אישי הוא חשוב, אבל הוא לא חייב את הכל. אבל שימו לב מה נתניהו עשה פה, הרי בשמאל אמר, נתניהו בגד בימין, שהוא לא עשה סיפוח, ועשה את האמירויות, עבד עליכם וכל זה. מה מתברר? בכלל לא היה לו את הקלף הזה ביד. הוא עבד על האמירויות, אני לא רוצה להגיד עבד, הם היו חברים שלנו, אבל הוא עשה שלום עם האמירויות ודחה את הסיפוח, כשטראמפ בכלל לא מאשר לו לעשות את הסיפוח. לא היה לו את זה בכלל ביד, הרי שם היה. תקשיב, אני אגיד לך משפט קצר, מי שקורא את שני הספרים של הברקים, זאת אומרת, אף אחד מאיתנו לא קרא, אבל מי ששומע את מה שכתוב בשני הספרים של הברקים, ברק אובמה וברק רביד, מגיע למסקנה אחת בלבד. עם ישראל, או יותר נכון, אזרחי ישראל, העיפו מכאן ראש ממשלה שביקר את טובת המדינה על טובתו האישית, והנדס שני נשיאים חזקים של ארצות הברית ברצף. זה הכל, וזה בושה וחרפה. אני ראיתי את כל הציוצים וכולי, אמרתי, בא לקלל ויצא אידיוט, זו השורה התחתונה של כל הדבר הזה, אבל בלי שום קשר, אני הייתי במשרד כשהגיעו כל ראשי מועצת יש"ע, אחרי הדבר הזה, כן. והם באו במה שנקרא באטרף. עוד בטרם הסתיימה הפגישה, יצא אחד מהם, אני לא אזכיר את שמו, ותדרך עיתונאים. השורה התחתונה זה שהם צריכים עכשיו לבקש סליחה מנתניהו. אנחנו, וזה יש להגיד לשמאל, כשאנחנו מצביעים לנתניהו, אנחנו יודעים בדיוק למה אנחנו מצביעים לו. כל הכבוד לו. ההערצה שלי רק גברה. ינון, אתה יודע, בחדשות 12 הביאו את ברק רביד ועשו אייטם סביב הדבר הזה. הם לא ידעו, הם כבר הבינו, הם קלטו שנתניהו יצא טוב מהדבר הזה. אז מה היה
הנרטיב. טראמפ מחכה להיבחר שוב, נתניהו גם מחכה להיבחר שוב, אז מה יהיה עם העוינות ביניהם, אם הוא אחד קורא לשני פאקים, איך הם יסתדרו? בדיוק מזה הם מודדים, רק מזה. מהקללות, בואו נדבר על הסוכן. טוב, בואו נתקדם בבקשה. רכילות. האמריקאים מבינים שהאיראנים משחקים בזמן, מבינים שהאיראנים משחקים בכללים, בקלפים לא טובים, ואני מקווה שמדיניות הלחץ כלפי איראן תימשך באופן שירחיק את איראן בסופו של דבר מלהתקרב למרחב הסף הגרעיני. סך הכל הביקור פה מצוין. טוב, עוד יום שבו אנחנו מדווחים ושומעים על זה שישראל נערכת לתקיפה ושהאיראנים יזהרו ואנחנו תפסו אותנו, והאמריקאים עכשיו מדווח בכלל מבקשים מישראל שהיא תאיים על איראן ואנחנו מאיימים על איראן וכל זה. אוקיי, טוב, מה? בסדר. והכל כמובן עם הנרטיב שביבי לא הכין תקיפה וביבי יצא מהגרעין ולא הכין ועשה, והיה הכי נורא נתניהו, כן? שהקדיש את חייו למאבק באיראן, פישל בעניין אבל הזה. אבל זה מה שמדהים, אתה יודע, זה יפה. יפה שחיברתם את שני האייטמים. במה התקשורת הישראלית מתעסקת? בספר? אולי מעניין? לא, בכללה. לא, אוקיי, בכללה, שחלק מספר של עיתונאי ישראלי עם נשיא לשעבר. במקום להתעסק בזה, שהנשיא הנוכחי של ארצות הברית לא שם עלינו. ובוא נגיד את הסיפור הזה. הרי אם האיראנים היו אומרים לביידן, לפני חודש, חבר'ה, אנחנו רוצים את ההסכם הקודם, ביידן היה רץ עם ערום, עם העט בפה, רק תחתמו, אוקיי? ובזה התקשורת הישראלית... הוא מסנן את בנט. כן, בזה התקשורת הישראלית מתעסקת. אגב, למה הוא מסננת בנט על השיחה ההיא של בלינקין שבנט הדליף, אוקיי, לכאורה. אף אחד לא מדבר פה על איזושהי פגיעה ביחסים עם האמריקאים שיצא ראש ממשלה. לא מדברים על הפגיעה ביחסים בין הנשיא לשעבר לראש הממשלה לשעבר. בדיוק, ורק אני אגיד לך ככה מידע קטן שאמר לי מישהו שיודע, בשיחה עם בנט לבלינקין, ההיא הקשה, דיברו בעיקר על התנחלויות. ברור, כן. היה לי משהו להגיד, אבל ששמעתי את יוצאם אומר, ג'ו ביידן רץ עירום, אם מת בפה, אז שכחתי. אבל אני אגיד, לא, אני אגיד... אתה לא חייב. אני לא חייב, בסדר, זהו, בסדר, פתחי. תן, צריך להגיד, מה שיוצאם אומר, יש קרע בין בנט לבין ביידן, שזה צריך להתנהל מול שני האנשים האלה, אבל התקשורת הישראלית תרגיל אותנו, שלא משנה ממי נשמע את זה, ואת מי הם יעלימו, ומי לא מדבר ומי לא רוצה. אנחנו היינו רגילים, איך אמר את זה ברגמן? נתניהו היה מרים שיחת טלפון לטראמפ, הדברים היו נסגרים בין שני מנהיגים, בין מדינאי על ובין ראש המעצמה החזקה בעולם. היום יש קרע בין ביידן לבין בנט, ואנחנו צריכים לשמוע שבני גנץ סגר על איזה תרגיל. יש עוד קורא קטן שלא מדברים עליו, הרוסים נורא פרו-איראן בכל הקטע של המסע ומתן, שזה מוזר לי, כי אני זוכר את פגישת הנפלו זה על זרועות זה. אתם זוכרים אותה? פוטין ונפתלי בנט נפגשים, הוא אחרי זה מביא אותו הביתה לאכול צ'ורבה של אמא שלו, הכל סבבה. איפה הרוסים? הדבר שאנחנו רואים פה עכשיו זה פשוט משחק השוטר הטוב והשוטר הרע. ישראל מאיימת בתקיפה שאנחנו יודעים שלא תקרה. האמריקאים מייחלים כבר להסכם ורוצים לדחוק את האיראנים לפינה כדי שיבואו לחתום, כי האיראנים מתבצרים בעמדתם. אבל הדבר הכי גרוע, שמדינות המפרץ, אלה גם שעשינו אותם חלק מהסכמי אברהם, רואות שהכוח כרגע נמצא, הקלף החזק נמצא אצל איראן, כי האמריקאים ובעלות הברית מתחננות להסכם. ישראל לא באמת תתקוף. אז הן מתחילות ככה, מה שנקרא, לעשות מסאז' בגב לאיראן, ומתחברות אליה במקום התהליך ההפוך שקרה בתקופת טראמפ שהתחברו אלינו. לא רק זה, גם אני רק אגיד לך שבארצות הברית, אני לא יודע באיזה מדינה יש יותר אינפלציה כרגע, באיראן או בארצות הברית. מצב הכלכלה האמריקאית כנראה יותר גרוע מהאיראנית. הם לא יכולים לתקוף בחיים ולהיכנס להרפתקה כזאת עכשיו. אוקיי, טוב, אני רק מזכיר לכם, צופים יקרים, שאחרי הפרסומות אנחנו נהיה עם אחד מנפגעי הלינץ' ברעננה, שמדבר לראשונה אחרי שיצא ממעצר בית. אז תהיו איתנו, זה יהיה מעניין. אחרי הפרסומות. לפני כשבוע היה ליד שדיווחנו עליו לראשונה כאן בפטריוטים בערוץ 14 ברעננה, באתר בנייה, כ-50 ערבים תקפו שני פועלים יהודים, מסגירים, שעבדו שם במקום. נמצא איתנו עכשיו בראיון ראשון אחד מהשניים האלה, איימן, שלום. שלום, מה נשמע? בסדר, איך אתה? מתאושש, מנסה להתאושש. כמה זמן עבר? שבוע וקצת? שבוע בדיוק. שבוע בדיוק. בוא תספר לנו מה קרה. מה שקרה... יש לי אוזניה מרומה, אתה יכול לשים לי או שהוא לקח לי. אנחנו באנו להיכנס למעלית, סיימנו לעבוד באיזה קומה. באנו להיכנס למעלית, ראינו שהיה מקום, באנו להיכנס.
הערבים לא נתנו לנו להיכנס, הפועלים הערבים. ראינו שהיה מקום, התחלנו להתקח, בסופו של דבר נתנו לנו להיכנס, נכנסנו, ירדנו קומה. איך שאנחנו יורדים קומה, פשוט איך שהדלתות נפתחות, תוקפים אותנו, תוקפים את עדן, אחד תוקף את עדן, ושלושה שנשארו במעלית, שלושה פועלים, תוקפים אותי. באיזשהו שלב מצליחים להדוף אותי החוצה מאחורי המעלית. איזה אחד, המעליתן, הוא עובד שאחראי על המעלית, הוא זורק עליי מוט ברזל. עמות בנס לא פוגע בי, פוגע ברצפה וחוזר אליו למוח. ברגע שאני רואה את זה, שאני קולט שהמצב פה מחמיר, צועק בקריזמטיות, עצור, כולם לעצור, כולם עוצרים, מסתכלים עליי. אני תופס את עדן, היה לנו שתי עגלות של ציוד, לוקח את העגלה, לוקח את העגלת ציוד השנייה, הולכים 50 מטר הצידה, אני מתקשר למנהל העבודה באתר, אומר לו, תוקפים אותנו, תבוא זריז, אומר לו את הקומה ושיבוא, ועד שהוא מגיע אנחנו כבר קולטים התארגנות שכמויות של פועלים ערבים רצים לכיווננו עם מוטות ברזל וכלי עבודה וכל מה שהיה להם לתפוס בידיים. אני מוציא מהעגלה שלי כזה בורג גדול שנקרא עוגן חץ, תופס אותו, הולכים להרוג אותי. אנחנו הולכים עכשיו להילחם על החיים שלנו. אני רואה שכולם מחכים, פתאום מגיע מנהל צוות של הערבים, ואני רואה אותו מרחוק, אני יודע שהוא המנהל צוות שלהם, שהוא אחראי עליהם, הם עושים כל מה שהוא אומר. אני צועק לו, העובדים שלך תוקפים אותי, והוא בא, אומר לי וואלה, ופשוט דוחף אותי. ברגע הזה, זה מה שנתן את האות, וכולם ביחד, בערך 50 ערבים, פועלים ערבים, כולם תוקפים אותנו מכל הכיוונים. אני מוצא את עצמי מגן מצד אחד משתי מכות, מאחוריי, בום, חמש מכות. מסתובב, מגן מצד אחד, מאחורה, שש מכות, ככה, כולם עליי, רק נותנים מכות ונותנים מכות בלי הפסקה, בלי הפסקה. באיזשהו שלב אני רואה כבר את עדן על הרצפה. בשלב הזה כבר כולם התמקדו בי ואני נשאר לעמוד, נתנו לי כמויות של מכות בראש, בראש ובגוף. הראש היה לי כסדה של פועלי בניין, כסדה כזאת, היא הצילה לי את החיים. עם מה הם הרביצו? עם מה הם הרביצו? עם מוטות ברזל, עם כלי עבודה, עם פטישים, עם חפירה, מקושים, ברגים. אמרתי לך, אני תפסתי ברגים שהיה לנו בעוגן חץ, בורג כזה ארוך. הם לקחו לנו את הברגים שלנו והרביצו לי. יש תמונות גם שרואים שיש לי פצעים בצורה של בורג כזה. ובאיזשהו מצב שתוקפים אותי מכל הכיוונים, אני צריך לקלוט בזווית העין, את מנהל העבודה מגיע, אני רץ אליו בטירוף וצורח לו, תשלוף, תשלוף, הם מורגים אותנו. ברגע שהערבים ראו את מנהל העבודה, הם כולם זזו הצידה, וככה זה נגמר. הוא שלף אקדח? מה? הוא שלף את האקדח? הוא שם את היד ככה על האקדח, כן. מה היה קורה אם הוא לא היה מגיע? אם הוא לא היה מגיע, היינו מתים. היה פה רצח כאילו של שתינו, ואם הוא היה מגיע,
והוא היה בלי אקדח, היה פה 3 לוויות. ואז פינו אתכם לבית חולי, ואתם משם מטפלים בכם, ואחרי זה אני מבין שאתה נעצר, גם אתה וגם עדן נעצרים למעצר בית, אתה יכול להסביר לנו את האירוע? כן, אני הייתי במצב פיזי יותר טוב, יכולתי כבר ללכת להגיש תלונה. אני מגיע להגיש תלונה, ואומרים לי שאני בחקירה. שאני לא מגיש תלונה, אסור לי להגיש תלונה, כי הגישו עליי תלונה נגדית. בעצם הערבים הגישו תלונה עליי קודם. סוף החקירה, אני מספר בדיוק מה שהיה שם. אני מספר להם הכל, ואומרים לי שאני במעצר בית, 5 ימים, אסור לי לדבר עם כל המעורבים באירוע, כולל עם עדן, כולל עם המנהל עבודה. התייחסו אליי קצת כמו פושע, כאילו אני, המשטרה מנסה להציג את זה כאילו אני תקפתי, ובגלל שאני תקפתי, אז תקפו אותי 50 ערבים, כי זה לא היה לינץ', זה פשוט תגובת נגד. ויש בזה מן האמת שאתם תקפתם? לא תקפנו בכלל, אף אחד. הם תקפו אותנו, זה היה בהתחלה 4-2, ואז זה נהפך ל-50. אז איך הכניסו אתכם למעצר בית? אני לא מבין, אתם עוברים לינץ' על ידי 50 ערבים, מכניסים אתכם למעצר בית? אין לי הסברים לזה. המשטרה פה לטובתם. הם פשוט שולטים במשטרה. אני לא יודע איך להסביר את זה. איך אתה? אה? איך אתה? נפשית קשה. קשה מאוד. חטפתי 2 התקפי חרדה מאחד מכירה. בסדר, אני משתדל להיות חזק בשביל כל עם ישראל. אתה מתכוון לחזור לעבודה? לאתר הזה לא. טוב, איימן, תודה רבה שדיברת איתנו. תרגיש טוב, תהיה בריא. ואנחנו עוקבים אחרי המקרה הזה ונמשיך לטפל בו ולבדוק מה קורה פה עם הטיפול של המשטרה בתוך הסיטואציה הזאת. תודה, תרגיש טוב, תהיה בריא. תודה רבה. טוב, רבותיי, תגובות שלכם. הוא אמר, אם הוא לא היה מגיע עם האקדח, היו פה 3 לוויות. 2 לוויות. לא, הוא אמר גם על המנהל עבודה, שהוא היה... אם לא היה לו אקדח. היו רוצחים אותו שם. אני אגיד לך שאם היו 3 לוויות, אולי לא רק בערוץ הזה, זה היה מסוכר. יש פה בעיה במדינת ישראל, ואני לא בטוחה שאנשים מבינים את העוצמה שלה. אנחנו יושבים פה כל ערב, מדברים על זה. השר לביטחון פנים, כל השרים, כל הממשלה הזו, אנחנו צריכים להבין. זה כמו שעוצרים את האנשים שתוקפים, הם שחררים אותם באותו יום. אין לנו טיפת הרתעה לאנשים האלה. אני יכולה להגיד לכם, בגלל שאחותי גרה ליד אותו אתר בנייה, הדבר היחיד שקרה משם זה שהם לא נשארים שם בלילה. זהו, הוציאו את הפועלים, הם יותר לא נשארים בלילה. חוץ מזה, הכל אותו דבר. אבל בשורה התחתונה אנחנו יושבים כמו מטווח של ברווזים, ורק צריך מה שנקרא לצלוף בנו. את הזכרת את השר לביטחון פנים. צריך להגיד שעומר בר-לב דיבר על הפיגוע של הילדה. לא, אני מדבר על זה תכף. דבר על זה, אבל זאת אומרת, הוא היה מחפש איזשהו תירוץ שקרה בתוך... אבל זה הסימפטום, אני מבין מה הוא מתכוון, זה הסימפטום, כאשר אתה לא מבין שהמניע הוא מניע לאומני, ואתה מתחיל לתרץ את זה בעניינים סוציו-אקונומיים, הם התחילו, פתאום זה פלילי. בדיוק. שמעתי שהם אומרים, זה מלחמה בין פועלים. ואני מתפלא על המשפטה. איזה מקום שני יהודים לא מתחילים עם 50 ערבים? אתה ראית פעם סיטואציה בה שני יהודים, גם בו, לא נראה לי איזה בריון ענק, סליחה שאני אומר, הבחור הנחמד הזה, לא ראית פעם סיטואציה בה שני יהודים לא עוברים ליד 50 ערבים? מתחילים מאומה? הסתכלתי על איימן, אני מאמין לו, הוא לא נראה לי הטיפוס האלים, בניגוד ללפני יומיים שלא היה לנו הרבה רקע לפרשה ולא יכולתי להגיב. אבל מבלי משים התגלו פה הרבה רעות חולות של המשטרה. אני שומע את זה מהרבה לקוחות שלי. בא בן אדם, הם החליטו שהוא החשוד, הוא רוצה להגיד תמונה. אוקיי, ערבים התלוננו כל זה. לא, אומרים לו פוס, אתה לא יכול. זה קורה המון, זה קורה המון. ב', הפרקטיקה של לשים בן אדם במעצר בית היא שלילת חירות. אני אומר לך שאם הוא היה רץ לבית משפט בכפר סבא למחרת ומבקש את ביטול המעצר בית, היו מבטלים לו. מבלי משים ראית פה, ולא במקרה של בנימין נתניהו, ולאו דווקא לאומי ערבי, ראית איך המשטרה מתנהגת בחדרי חקירות. מה זה לבוא לבן אדם להגיד לו? למה הוא צריך להגיש תלונה בכלל? כן, כן. יש שני חבר'ה שכמעט רצחו אותם. למה הוא צריך ללכת
אסביר לך. למשטרה להגיש תלונה. אני אסביר לך, יותם. הם החליטו מראש, אל תפריע לנו בעבודה, אל תהפוך לנו את זה, כן? שבואו לאותם 50, שיגידו להם, חבר'ה, אל תעשו צחוק מהעבודה, 50 ערבים מגישים תלונה נגד שני יהודים שעשו זה. אבל המשטרה... בשנים האחרונות מגיעים איומים בלתי פוסקים לפגוע בי, לפגוע ברעייתי, לפגוע בבניי, אפילו לרצוח אותנו. וזה קורה גם בחצי שנה האחרונה, זה קרה רק אתמול. אתמול פרסם ארגון שמאל קיצוני שקורא לעצמו קריים מינסטר, איום ישיר נוסף לפגוע ברעייתי ובניי. ביום שני הקרוב תוסר ההבטחה משרה נתניהו ושני בניה, צפו להפתעות. יש פה איום ברור לפגוע בהם, כולל ציון של התאריך המפורש שבו תוסר ההבטחה ותהיה הזדמנות לפגוע בהם. טוב, אני מאמין לבנימין נתניהו שהוא באמת חרד לגורל משפחתו, ויש כל מיני מדרובים ומטורללים ברשת שמאיימים עליהם. אני לא יודע, אני שמעתי את גורמי הביטחון, דעתם וקביעתם אני מקבל אותה. ובסדר, אני מקווה שהכל יהיה בסדר. אני לא נכנס לתוך הטרפת הזאת מצד אחד של משפחת נתניהו, ואני בז לחגיגות בשמאל שחוגגים על מפלתם שאין להם עכשיו מאבטחים, אבל אני חושב שיש אירועים קצת יותר דרמטיים ביום הזה, עם כל הכבוד, נהיה פה אירוע כאילו כל הימין עם ההבטחה הזאת. לא, אני לא שם. הסיפור, זה הסיפור. הסיפור פה הוא שיש דרג מקצועי שצריך לקבל את ההחלטות, הדרג של השב"כ, להגיד אם יש איומים או לא. עכשיו, כל פעם אומרים, שמע, אף פעם יש את ראש ממשלה, לא הייתה וזה בסדר, אבל שרה נתניהו, עם כל הכבוד, היא לא עליזה אולמרט, והיא לא לילי שרון ולא סוניה פרס, היא אישה קצת יותר, נקרא לזה, בפרונט. אבל לי יש פשרה. כל הכאב שלהם זה על הרכב ועל הנהגים. אחלה, קחו את הרכב, ספקו להם מאבטחים, סתו, סגרנו את הסיפור. אף אחד פה לא יצא מופסד, כולם יצאו מרוסים, אם בעזרת השם האיומים האלה ירדו. קחו את המפתח. אני חושב שאפילו בנימין נתניהו נפל פה למלכודת שאליה משכו אותנו בשיח. הרי מה הם רוצים להגיד? הם רוצים להגיד, מה, יאיר נתניהו, אני צריך לממן לו את הרכב ואת ההבטחה, אבל לא כל האיומים מסתכמים בקריים מיניסטר ומה שאתה רואה ברשתות. לקחתם מקודם את הנושא הזה של כמעט פיגוע, כמעט לין, שמתחיל באתר בנייה. יאיר נתניהו ושרה נתניהו הם פרצופים שמוכרים גם בכל העולם הערבי. תארו לכם שעכשיו מסתובבים בלי מאבטחים, ואיזה לאומן פלסטיני רוצה להיות גיבור העולם הערבי. כן, אבל זה נכון גם לא, זה לא נכון, כי הפרופיל הגבוה שבהם נמצאים... הנה, אני לא אומר לך אבנר נתניהו, אבנר נתניהו אף אחד לא יודע איך הוא נראה. אבל אני אומר, יאיר נתניהו ושרה נתניהו הם כמעט סמלים. מי שירצה להפוך להיות גיבור העולם הערבי, יפגע באחד מהם. בוא נדבר על התנועה הזאת, קריים מיניסטר, שאני מסתכן... אגב, חיים שדמי מצייץ הערב. מחר יאיר נתניהו מסיים עם ההבטחה. הם סתם מטרילים אותך, יאיר. זה לא נושא. נכון. שדמי, מי זה השדמי הזה? כבר חטף מכות מאוהדי מכבי. בוא אני אגיד לך משהו, אם שדמי יעשה משהו, הוא יצטרך הבטחה. זהו בדיוק. חיים שדמי. לא, נכון. אז אני אגיד לך, נכון. חיים שדמי הוא לא סכנה, הוא איננו בן אדם אלים. אני מבין שגם איש הידע. אבל אני רוצה להזכיר משהו אחד. יש פסיקה מפורשת של בית המשפט העליון שהאיום הוא לא סובייקטיבי, הוא אובייקטיבי. גם אם אני אאיים על דרור קפח, שתסתכלו עליו רגע, אולי המצלמה תתמקד על דרור קפח, יכול לפרק אותי בשנייה, נכון? כדורגלן העבר הזה בפול חדרה, ואני כלום לידו, אבל גם אם אני אאיים עליו, אני אמור לחטוף כתב אישום. וחיים שדמי וקריים מיניסטר, תנועה שכביכול שלום ואחווה, לא מפסיקים לאיים באופן מפורש. עכשיו, מה בסוף יקרה? בסוף מישהו ירביץ חס וחלילה. לא, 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 הם לא מאיימים באופן מפורש. זה לא נכון. הם לא מאיימים באופן מפורש. הם מטרילים. שהוא אומר, נגמרת ההבטחה. אתה לא יכול לבוא להגיש כתב אישום על אלימות. אז אני אגיד לך, נכון. לא, רגע, הנה, שדמי אמר כבר בעבר, יאיר, יום אחד יוריד... ממשלת השינוי ממשיכה להתנפח. הממשלה אישרה בישיבתה היום את מינויו של חבר הכנסת הנורווגי מאיר יצחק הלוי לסגן שרת החינוך. בכך הצטרף הלוי ל-28 השרים ו-5 סגני השרים שכבר מכהנים בממשלה. אלא שהלוי ככל הנראה לא יהיה האחרון. לפי דיווחים בכלי התקשורת, מי שצפוי להתמנות לשר ההתיישבות בקרוב הוא חבר הכנסת ניר אורבך מימינה. אז רק שתדעו ש... זו לא ממשלה, זו לשכת תעסוקה.
כל הכבוד, יש לנו עכשיו סגן שר מתקווה חדשה, סגן שר חינוך, זה יפה מאוד. בכלל, תקווה חדשה זה איך קוראים? חברת השמה. השמה, מפעל השמה לתפקידים. יש להם איזה 400 תפקידים על 6 מנדטים, כן. פשוט מדהים. אייטם קשור באייטם היום אצלנו בפטריוטים. אתה רוצה להחמיא לעריכה? לגמרי. תודה. אני פשוט חושב שהדבר הזה צריך להיות מוצמד לליברמן ולמי זאת הייתה, תמר זנדברג? מיכאלי. מיכאלי, ששולחים פה אנשים למצוא עבודות אחרות ושיפגעו בפרנסה. הם יושבים על המשכורות, הם מממנים את החברים שלהם, ממנים להם נהגים ומשכורות ויועצים, כאילו הכסף של אבא שלהם, וזה פשוט מדהים איך באמת הם יקצצו לנו ויקחו לנו. אבל פתחי, תבין אותם, לא, באמת, אתה סתם מתנפל. בדרך כלל במפלגה יש לה עתיד, אתה יודע, נניח הליכוד. אומרים, נניח, אתה לא קיבלת עכשיו, תקבל בסיבוב הבא, נכון? אומרים גם על אדם, אוקיי? מה שלא תקבל בעולם הזה, תרוויח לעולם הבא. בתקווה חדשה אין גלגול הבא. בסדר. הכל צריך להיגזר עכשיו. מי שלא יקבל את האתנן עכשיו, את התפקיד, את הג'וב, מה אחרי זה שהוא יהיה עמית במכון מחקר יפצו אותו? הם נעלמים. צריך להזכיר דבר אחד. הוא נורווגי. אני לא יודעת אם מישהו זוכר את זה. זה הדגש. אלקין התפטר, והוא נכנס כנורווגי. הוא כנראה הולך להתפטר. לא, אלקין, מישהו אחר, גדעון. אלקין. הוא נורווגי. עכשיו צריך לזכור, יש לנו סגן שר אביר קארה במשרד ראש הממשלה, יש לנו שר אלי אבידר. עד לאן הם רוצים להביא אותנו? הבושה הזו, ואני חייבת לומר ברמה האישית, אני כל כך מתבאסת על שרן השכל. אין לך מושג עד כמה אני מבואסת. יאללה, די, די כבר. די כבר עם הבאסה הזו, די. הם לא שם, נשמה, הם לא שם. ואני אומרת, אני לא מאמינה ששרן... הם לא שם. בני בגין מתראיין וכל משפט שאני אומר, אבל ביבי, נורווגי, אני תמכתי בחוק, אני תומך בחוק הנורווגי, אבל כשאתה רואה ש... בדיוק, אבל כשלוקחים את הנורווגי ומביאים לו עוד נורווגי ומביאים לו לא יודע מה, עוד מישהו מאזור אירופה שם, פה מתחילה להיות הבעיה. אין נורווגי בנורווגיה, זו הבעיה. רק נגיד עוד משהו, האופוזיציה, הקואליציה מתבחנת על שירלי פינטו שצריכה להגיע עכשיו להצבעה אחרי לידה. הם פשוט יכולים, אתם יודעים מה לעשות? להחזיר את אחד השרים להיות חבר כנסת, ואז הוא יכול להצביע, הכל בסדר, חמודי. לא, אבל מדהים שבאותו יום שבו אומרים, לא, אין תשלוש 400,000 שקל ואת 400,000 שקל להבטח את יאיר, או את זה, אפילו לא להצמיד להם מה שקע בחצי הזה, רעיון מצוין, רק מאבטח, יממנו את הרכב, אבל מאבטח צריך להצמיד להם. אתה יודע, יאיר נתניהו עובר ליד בניין כזה, אתר בנייה ברעננה, ויש שם איזה שבח או מישהו שרוצה לצאת גדול, אז הוא פוגע בו, אתה יודע, לזה אין כסף, אבל יממנו אחד את השני. יאיר לא ירדם בלילה ורוב כל התרחישים שלך. אני רק רוצה לציין שהבוס של איימן שלח לי הודעה מקודם ואמר לי שהרכז חקירות במשטרה שחקר אותו ושלח אותו למעצר בית הוא ערבי. לא יודע מה זה אומר, אבל הוא שלח לי שאתה יודע. בואו נתקדם, בבקשה. היום קיבלנו עוד הוכחה לזה שתושבי דרום תל אביב נמצאים בסוף הרשימה. המסתננים וילדיהם מקבלים יחס VIP. לצערנו, לא היה לנו ציפייה ממשלת השינוי והריפוי. מה שחשוב להם זו מדינה פרוגרסיבית ולא מדינה יהודית. טוב, אז יש לנו ממשלה כזאת, ממשלת ישראל. את המעונות לילדי אברכים הם סוגרים, מצמצמים, הם פוגעים במעונות לילדי אברכים. מעונות לילדי מסתננים, הם נותנים להם 30 מיליון שקלים. הבנתם? כל הסיפור, כל הסיפור בשני משפטים. בבקשה, עורך הדין שמאי. קודם כל, איך אני אוהב לגלות באופן נאות? נכון, זה נורא כיף גילוי נאות? דורון אברהמי, שראינו אותו עכשיו, הוא לקוח שלי, בין השאר גם בתיקים כאלה, סביב המחאה בדרום תל אביב, הוא השותף הבכיר של שפי פז. עכשיו תראה, אני יכול להבין שאם באים, יש פה כבר אנשים זרים, אז צריך לתת להם איזשהו מינימום של משהו. אבל מעונות? מה זה מעונות? אני על הילדים שלי משלם מחיר מלא בויצו, והם, האמא עובדת 100% וחצי מהם גם חד הוריות, אז הם בטח מקבלות בחינם? על חשבון מי? אני לא נכנס עכשיו לוויכוח האם לגרש אותם או לא לגרש אותם. אני לא נכנס לוויכוח האם הם רעבים, צריך לתת להם אוכל. אבל מעונות זה פריבילגיה, וזה בא על חשבון אזרחים ישראלים. אבל זה מראה לך את סדר העדיפויות של הממשלה הזאת, ממשלה שיושבים בכל הימין של הימין, שפתאום עכשיו מחזיקים... נתנו.
נכון, אבל לא ככה. ותחשוב, חוק המסתננים בוטל בממשלה הזאת. ותחשוב, תחשוב כמה מסתננים רואים את זה מבחור שהם עדיין לא כאן, ואומרים, בוא נה, איזה גן עדן בישראל, עבודה, מעונות, לא, חיים חופשיים. סגרו את הגדר. די, סגרו, אני מכיר את הסגירות האלה. זאת די. הבעיה, תמריץ. אני רוצה לומר משהו, הסיפור של ה-30 מיליון למעונות, זה בגלל שהיו שם הרבה מקרי מוות ומעונות פיראטים וכולי. אז זה לא הסיפור, אם לתת או לא לתת. הסיפור על חשבון מה, ואפרופו אם דיברנו מקודם על הנורווגי, על הלוי, ועל כל ההבטחות, גם של תקווה חדשה, שעולות כסף, למה אתם לא דואגים לאזרחי ישראל קודם? זה הבטחות שאתם הבטחתם והם לא מקיימים, ואז נותנים להם עם האצבע בעין לכל השאר שהם לא נותנים. לא, אני אומר, אם צריך לתת פה עניין של הומניטי, צריך לתת את הדבר הזה. הסיפור. אבל כשאתה מסתכל ואתה רואה שהליברמן הזה לוקח מילדים של ילדי אברכים במעונות שלהם כסף, ולא נותן להם ללכת למעונות, אז אתה אומר, שום איזה... ינון. מה יהיה? איזה עולם הבא מחכה לך? תן לי להגיד לך, בשנים האחרונות, אתה יודע, כמה פעמים השתמשתי בעבודה, במאגרי עבודה, מסתננים, סודנים, לא משנה, שהיינו צריכים לעבודה. אני מאמין שכל אחד מהם מרוויח לפחות פי שתיים מכל אברך ומכל חרדית שמביאה משכורת מינימום הביתה. האנשים האלה מרוויחים בשחור ויש להם כסף, ולרוץ להציל אותם על חשבון חרדים, אני לא בטוח שזה כזה צודק. כזה שבאמת איזה ארוחה חמה, ככה מסדרים להם מים ומקום לינה. מסדרים פה באמת פריבילגיות ששמע, כל אדם אחר משלם 3-4 אלף שקל בחודש של דבר כזה. בסוף תמיד תשפטו את הסיפורים האלה ותדמיינו לכם איך הילד שקד הייתה מגיבה, אם היא הייתה באופוזיציה, ובתקופת נתניהו היה עובר דבר כזה. מרב מיכאלי אמרה שהיא רוצה לסדר לכם את הראש. תמונות יום לכולם מגיל אפס. מאיפה הכסף אף אחד לא יודע? תנסי לקחת סודני לעבודה, להעלות אותו לשלוש שעות עבודה, תגיד לו יש לי עבודה בחצר, כמה אתה רוצה? בפחות מ-700 שקל הוא לא עולה לאוטו. איפה אתה יודע? אני יודע, כי אני... כל היום סוחר סודני. כן, מה לעשות? כל היום. כל החוות הזול, ברור. אנחנו עוד אוהב סודני. אבל הם מרוויחים בשחור משהו. איך לטפל בקורונה בכלל? טוב, רבותיי, אנחנו יוצאים להפסקה אחרי זה עומר בר לב, ולודג' על סף פיצוץ, ועוד כל מיני דברים, תהיו איתנו בבקשה. תודה. היי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוט עם משמונה עד תשע ורבע, בואו נתקדם בבקשה. לפחות חלק מהפיגועים נעשו על ידי מפגעים, מחבלים, שהיה להם איזה בעיה אישית. ניקח לדוגמה את הילדה הזאת, היא באותו יום רבה עם אבא שלה כי ישנה נרגילה, ועוד איזשהו משהו, ושאתה מחבר את כל הדברים האלה, אז זה חלק מהתוצאה. תראו, בביוגרפיה של היטלר, מי שקרא, יודע שאבא שלו פיצץ אותו במכות, ואמא שלו עשתה לו ניקור אורי. אם אנחנו בתירוצים, למה רוצחים יהודים? יש המון, כל אחד יש לו את התירוץ שלו. היא לא ישנה נרגילה. היא לא ישנה נרגילה. בגלל זה היא הלכה לדקור יהודייה. תקשיב, לא, סליחה, אני יכול לפתוח. תקשיב, זה פשוט הזיה. קודם כל, זה מראה שהאיש הזה קצת מנותק, כי הרי כל השבוע האחרון כולם מסתלבטים על מערכת התירוצים הזאת. בית, אני רוצה להגיד לך משהו. גם אם התירוץ הזה נכון, זה עוד יותר גרוע. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו מתמודדים נגד אומה, נגד עם, שאם עשה את החטא הנורא של לעשן נרגילה, או לצאת, מישהי ילדה בת 17, נראתה בקולנוע עם מישהו או לא בקולנוע, בסמטת רחוב, איך מחפרים על הפשע הזה? רוצחים יהודי. ברור. אז זה יותר גרוע, התירוץ הזה אפילו יותר גרוע מהלאומנות. אנחנו מתמודדים לא רק עם לאומנים, אלא גם כאלה שיכולים לחבס את כל החטאים שלהם אם ירצחו אותך או את נועם. אני רק מדמיין, באמת, אני רק מדמיין איזושהי סצנה של עומר בר-לב יושב באולפן טלוויזיה, ומדבר על זה שבעלה של מיכל סלע, זיכרונה לברכה, עצבנה אותו בבוקר. יכול לדבר, או בעלה של כל אישה שנרצחת פה, ומסקרים את זה באמת ברצינות הראויה, מה עבר עליו באותו יום? באמת, מישהו חתך אותו בכביש. לא, היא הייתה מעצבנת. עכשיו, אתה מבין? זה באמת הסיפור. רק תדמיינו סיקור של רצח נשים עם תירוצים לגברים שרצחו אותם. דמיינו מה היה קורה לפוליטיקאי הזה באותו יום, ותבין. אני מדמיין את איתמר בן גביר יושב באולפן ואומר, תשמעו, יגאל עמיר רצח את רבין, כי לא יודע מה, לא היה לו ווינסטון לייט בקיוסק שהוא בא לקנות. נו, בחיית רבק, תשמע, זה
זה קאט הפיסי, הם לא מסוגלים להודות באמת שיש פה סכסוך דתי, סכסוך לאומי, של עם רצחני, הוא תמיד נמצא, פעם זה בגלל העוני, פעם זה כי אין תשתיות, פעם זה בגלל הביוב, פעם זה בגלל הר הבית, פעם זה בגלל, אתה יודע, בתרפת זה כי הביתרים תקעו בשופר. לא, אבל אני אגיד לך משהו, מתוך האירוע הזה של הטרללת הזאת, שכאילו מוצאים פה איזה צידוקים, אתה מגיע למסקנה שהארי אומר. ברור. שהמסקנה נכונה, מה המסקנה? שרצח יהודי מכפר על הכל. אבל אתה יודע מה, אם אני קונה את ההסבר שלו, אז ששר ביטחון פנים לא יתערב בזה, ששר הרווחה יתערב בזה, שיבדוק את העניין בין המשפחה הזו שיש לה בעיות. נראה אותך אומר מי זה שר הרווחה. עוד לפני שהוא מתחיל בכלל על התירוץ, על המניע, אם כן נרגילה או לא נרגילה, הילדה הזו, מה זה ילדה הזו? מדובר על מחבלת, נקודה. וכמו הנער הזה שנכנס עם הרכב, הנער, תגידו, מה עובר לכם? הילדה של כולנו. הילדה של כולנו. בואו ניגש רגע ללוד, בואו ניגש שנייה ללוד, נראה מה ראש העיר יאיר רביבו אמר היום. אפשר בבקשה? תפסיקו להקל עם העבריינים, אנחנו נמצאים פה ברחבת בית המשפט. בשבועיים האחרונים המשטרה עצרה 40 אנשים שהיו מעורבים בירי וקטטות, והפלא ופלא, כל ה-40 שוחררו. זה פשוט מעביר מסר שכדאי להיות עבריין. אנחנו דורשים מעצר של 10 שנים למי שיורה, החקיקה והחמרה של האכיפה, כדי לייצר הרתעה. ההרתעה הזאת תייצר משילות, המשילות הזאת תייצר שקט. טוב, אנחנו בדרך למלחמת העצמאות סימן 2, כן, בבקשה. מה אני אגיד לך? ראש עיר, כן, שעומד ומפגין מול בית משפט ומאשים את בית המשפט, כל הכבוד לו. תאמין לי, כנראה שהוא ישר בראשי ערים ואין לו חמאה על הראש. עכשיו אני לא יודע, תשמע, מה ההוכחה שיריב לוין הוא הפוליטיקאי הכי הגון בארץ? כן. הוא זה שיורד על בית המשפט, כל עליון כל הזמן. זה עומד. אבל ראש עיר שתוקף את אזרחי, תושבי העיר שלו, כנראה שבאמת הגיעו מים עד נפש, הוא חי את הדברים האלה, בניגוד לשופטים האלה שחיים להם באיזה בועה כזה, באיזה מגדל שן שם, אתה יודע, בצהלה שם, ברחביה, אתה יודע, הכל, בואו תסתדרו, בואו, תסדר להם את הביוב, תסדר להם את המעונות, תסדר את זה. לא, יש פה ערבים שרוצים לרצוח יהודים, הם ראו בשומר החומות שהם יכולים, הם כל פעם בודקים את הגבול, ובסוף נגיע לפתרון לא נעים. אבל אני היום זה שמחכה. טוב, אפרופו, עומר בר-לב אמר שאת המוות של אהוביה סנדק, זכרו לברכה, לא צריך לחקור. כן, ועומר בר-לב, זה היה אגב שוב שני האייטמים שמתחברים, אני ממליץ לכולכם לעקוב איך הוא מתנסח לגבי נושא נערי הגבעות. זאת אומרת, מי שרואה את ניסוחים של עומר בר-לב על נערי הגבעות, חושב שמדובר מינימום בגסטאפו, אוקיי, או באייזנגרופן, בחבר'ה האלה, באמת, ברטוריקה קשה, נתנו למטורפים האלה להסתובב פה, להשתלט פה. פה זה הילדה, הילדה, היא שתקרה, המחבלת, הילדה לא קיבלה נרגילה. אולי צריך לספר לו שיש גם פלסטינים שגרים בגבעות, אולי זה ישנה משהו בגישה שלו. רגע, ואפרופו הילדה וזה, כי הכל באמת מתחבר, גם ללוד זה מתחבר, כי בסוף גם אם מישהו יירה בלוד, אז עומר בר-לב יחפש מה קרה לו בבוקר, ואם הוא שתה את הקורנפלקס או לא. אבל צריך להבין, עשו עלינו פה סיבוב תקשורתי, הכל התחיל מהאייטם של אור הלר, שסיפר לנו והראה לנו טבלה, איך כל פיגוע, 5 מ-5, עכשיו זה כבר 6 מ-6, כל פיגוע יש לו את הסיפור האישי הקטן מהבית שצמח, זאת אומרת, מקריות מדהימה. אתם מבינים, יש פה נרטיב. אחרי זה אור אלר אמר... כי כל בן אדם מתעצבן מתישהו במהלך היום. אחרי זה אור אלר אמר, עושים עליי סיבוב תקשורתי, אני לא אמרתי שאין פה עניין לאומני. ועכשיו אנחנו מגלים שזה לא סיבוב תקשורתי, כי גם עומר בר-לב מחפש את התירוצים האלה. היחס של עומר בר-לב לנערי גבעות ואהוביה סנדק, זה הצד השני של אותה מטבע, מי שמרחם על אכזרים, סופו של דבר עומר בר-לב מחפש את הסיפורים האלה. ככה זה נראה, מבחינתו האויב זה נערי הגבעות, זה לא אותם מחבלים עומר בר-לב חיפש את הסיפור, הוא שאל את המשטרה, תגידו, יש לכם משהו על הילדה מבחינה אישית, היא כעסה על משהו בבוקר, זה הסיפור, אנחנו נכנסים לנרטיב אחר שיספר לנו למה קוראים פיגועים פה. משתמשים במחאות האלה ושוב, נהרג נער בן 16 במרדף משטרתי. אני לא יודעת איך הדבר הזה כאילו עובר כאן בשקט. הוא נער גבעות. מכתזית, בואש. לא יודעת איך הוא עובר בשקט. עכשיו ראו שם שוטר שמרים ילד לאיזשהו נער, במקרה הזה הוא באמת נער, ושוטר אחר צועק עליו, תרים לו גבוה, תרים לו גבוה, במטרה להכאיב לו, ואני דמיינתי את עומר בר-לב אומר, השוטר,
רב עם בנו בן השלוש, שלא רצה לישון בערב. טוב, בואו, יש לי זמן להודעה, כן. אחד, יש לי אמפתיה רבה למשפחת זנדק. סנדק, כן, ולאהוביה... כמעט אני אומר השם יקום דמו. אבל לכו להפגין ולעשות בלגן מול הבית של ראש מחש. אל תחסמו כנפישים. אל תענישו קולקטיבית אנשים תמימים. האמת שאתה צודק. האמת שאתה צודק. ראש רשת מחש, ראש. אם ככה אומרים את זה היום. ראש. אם יושבים למנדלבית על הבית, אז היא צריכה לקבל הפגנות על כל מה שהיא עושה במדינה כבר. ברור. אוקיי, בואו נתקדם, בבקשה. שייך השהיד אחמד יאסין, והשייך המואסס, الشيخ عبد الله نمر درويش رحمهما الله في بينهما تربى وعلى نهجهما يسير ندعو טוב, נותנים, ממשיכים, אז נותנים פרסים למי שעשה את ה... אז רואים את מנסור עבאס, נותן פרס למי שעשה את הפרעות של המגנומטרים, זה ארכיון, שאיילה חסון הביאה את זה, ומעללים את השייח יאסין כהשראה של רעש של התנועה האסלאמית. זה בעצם עוד סיבוב תקשורתי שניסו לעשות על התחקיר של איילה חסון, על האם כספים שנתרמים דרך העמותות ודרך שתי עמותות חדשות שהוקמו, יגיעו בסוף למשפחות שהידים ולתמיכה בטרור, והנה מוכיחים, אלה הדעות של האנשים האלה. עכשיו, מי המטומטם לחשוב שכסף שיגיע לעמותה שמנהל הבן אדם הזה, לא יגיע בסוף למימון טרור. אלה שחושבים שפיגועים נגד יהודים נוצרים בגלל נרגילה. אותם אנשים שהם לא יודעים לשים את האצבע, כשאתה לא יודע להבחן את הבעיה, אתה בטח לא יודע למצוא את הפתרון. זה מה שקורה עם האנשים האלה. לא משנה, גם אם הם יבואו ויגידו להם, אנחנו תומכים בבין לאדן, תומכים בנסראללה, תומכים, השמאל המשיך להגיד לך. בוא תראו ציוץ. לא, זה הנרטיב. תראו ציוץ, למשל, היום, נדמה לי של אמיר אטינגר צייץ. אפשר לראות אותו, בבקשה? קונטרול, אלט, דליט. כן, בבקשה, זימרי ואליך. פרסום, למרות שקיימו אירועי הוקרה למחבלים שהשתחררו מהכלא, הפרקליטות אימצה את המלצת המשטרה שלא לפתוח בחקירה פלילית נגד סמי אבו שחאדה וחברי מפלגת בל"ד בגין תמיכה בטרור. אמיר אטינגר מפרסם. נותנים אותות הוקרה למחבלים, ושום דבר, כאילו, אין משטרה, אין פרקליטות. בדקנו את העניין, אין עילה. את בנצי גובשטיין ומיכאל בן ארי, או ברוך מרזל, אם אני טועה שם מהחבר'ה האלה, פסלו. תראה אותם נותנים למחבלים אותות. פסלו על פוסטים, על פוסטים פסלו, לא על מחבלים. על שיתוף. שיתופים של פוסטים. על שיתופים של פוסטים. את בן גביר במשך שהם אמרו, יש לו תמונה בסלון. אתה יודע מה זה תמונה בסלון? תמונה בסלון לפני 30 שנה. אבל זה לא יאמן, זה לא יאמן. אם חייזר היה מגיע לפה, הוא היה רואה שעצרו לחקירה, כן? לקחו לחקירה בעזרה. שוטרים שחיסלו מחבל ולקחו להם את הנשק, ואלה שנותנים אותות למחבלים, אז מזכים אותם, אין פה עילה, כן, ממשיכים הלאה, ועוד, כאילו, כל מיני דברים. אתה יודע, יש... מה קורה פה? אתה רוצה להשפיע, ראש הממשלה הכשיר את האנשים האלה, סליחה. יש את סעיף 7א לחוק יסוד הכנסת, שאומר שמי שלא מכיר את מדינת ישראל כמדינה יהודית או דמוקרטית, לא יכול לרוץ לכנסת. בל"ד, זה לא במשתמע או לא במשתמע, הגישה הצעת חוק שמדינת ישראל תהיה מדינת כל אזרחיה. כלומר, מה צריך יותר מזה באופן רשמי? נו, האם אתה חושב שלחוק יש משמעות בבית משפט? אז זה מה שאני אומר. מה הקשר? זה מילים על דף. זה מילים על בריסטול. אתה יודע החוק, אתה יודע מתי? די. בנתיב העבוד. גם אז זה לא החוק. בנתיב העבוד, תקשיב, אבל תבין, חוק 7, סעיף 7 א', אני מכיר אותו טוב טוב, אבל אם צריך, ממציאים חוק, או עבירה על החוק, להלן סיקור חיובי, ואם יש חוק שלא בטוב, לא מתחילים עליו. כל אחד עושה מה שהוא רוצה. מה שקורה במדינת ישראל זה פשוט דבר הזיה. אנחנו רואים את התיאטרון הזה בחיפה עם הוקרה למחבלים, אנחנו רואים את מה ש... אני מסתכלת על יאיר רביבו, אני אומרת, איך הוא יכול להתמודד עם מה שקורה בלוד? אבל אבו מאזן אומר את זה. בסופו של דבר אנחנו רוצים את אשדוד, אנחנו רוצים את לוד. לא, את לוד הוא לא אמר. גם הוא יודע שיש דברים שהוא לא יכול לנהל. החמאס נשען על ערביי ישראל, והוא יודע גם למה, ואנחנו ממשיכים במחלה האוטואימיונית הזו. ואת זה צריך להפסיק, אנחנו באמת במצב קטסטרופלי. טוב, בואו נראה מי צייץ לסיום. בבקשה, אפשר לראות מי צייץ. מי צייץ? מי? מי צייץ? מי צייץ? קובי. קובי צייץ. הפורום החילוני, עמותת חדוש. לחופש דת ושוויון, ו-14 הורים לילדים המשרתים בצבא או עתידים להתגייס בקרוב, הגישו עתירה לבג"ץ כנגד צה"ל ושר הביטחון. העתירה דורשת שיאפשרו לחיילים להכניס חמץ בפסח לבסיסי צה"ל. העתירה מסתמכת בין השאר על פסיקתו התקדימית של בג"ץ בשנה שעברה, בעתירה שהוגשה על ידי הפורום החילוני, ובה נקבע כי אסור לבתי החולים לחפש בחיליהם של מבקרים בפסח כדי למנוע מהם הכנסת חמץ, ואף לא למנוע מחולים ועובדים הרוצים בכך לצרוך חמץ בפסח
באופן... אתה יודע מה יפה? שהסטטוס קוו שנוצר פה ב-48 אמר שבמקומות ציבוריים, מקומות ממשלתיים, בטח בסיסי צהל או בתי חולים, אסור להכניס חמץ ודברים מהסוג הזה. רק מה, כל אלה שמקדשים את הסטטוס קוו בהר הבית ואסור לעלות, בכל מה שקשור לסטטוס קוו דתי חילוני, פה הם מוכנים להפר אותו כל הזמן, הם יעשו מהפכות על מהפכות. עכשיו, מילא עושים מהפכות, כי וואלה, ניצחו בקלפי, הביאו את הערכים שלהם, פה הולכים לבית המשפט, יושב איזה שופט שאין לו שום קשר, אתה גם רואה תמיד בעתירות האלה, השופט הדתי פוסק לכיוון הדתי, החילוני פוסק לחילוני. וחוסר הגיוון בבית המשפט נותן את אותותיו, ככה זה... אגב, אין שום סיבה לפסול את הבקשה הזאת אם החליטו שבתי חולים ציבוריים צריכים להכניס חמץ. לא, לא, יש לי שום דבר, שום דבר, לא, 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 בג"ץ לא יכול לשחק, להחליט אני אקבע פה שכן ופה שלא. ואם בג"ץ החליט... א', בג"ץ יכול לשחק עם הכל. בדיוק, לא, לא, אני אומר אין הצדקה, אין הצדקה. אם הוא יעשה את זה, אם הוא יעשה את זה, זה רק בגלל הפסילה. ואני רק אגיד דבר אחד, רגע, שנייה, אני רק רוצה להגיד דבר אחד, בוא נראה מה ייכנס קודם, חמץ לבסיסי צהל בפסח, או שופט מזרחי לבגץ, מעניין יהיה לבדוק את זה. לא, אני רוצה להגיד גם מעשית, אנחנו יודעים, כולנו היינו בצבא, יש חמץ בצהל בפסח, רק שבחדרי האוכל שומרים על הדבר הזה, למה? כי יש כל כך הרבה חיילים דתיים, חובשי כיפה, שרוצים לשמור על המסורת, והם יודעים שכשאם יהיה לחם ואוכל שהוא חמץ בחדר האוכל בפסח, אז הם לא ייכנסו, הם לא יוכלו להיכנס. אז אתה מבין, הם יפרקו את כל מרקם וכל סטטוס קוו וכל משהו שבאמת מאחד מתוך כבוד בינינו לבין דתיים ושומרי מסורת, הם מוכנים לפרק את זה, והעיקר באמת לאבד שמדינת ישראל כמדינה יהודית תאבד את הזהות שלה, ולא יהיו חגים ולא יהיה כשרות ולא יהיה שום דבר. לא אכפת להם להכניס בנות לטנקים וחמץ לפסח, לא אכפת להם אם צה"ל ינצח או לא, אכפת להם להכניס את האג'נדה הפרוגרסיבית שלהם לבסיסים שלהם. להרוס את היהדות, להרוס, להחריב את היהדות, זה מה שמעניין. אני נכנסתי לאתר של העמותה הזו, התחלתי להסתכל שם על כל מיני דברים שמפרסמים, יש שם את זה של האום שיש להם ביקורת על הרבנות כלפי נשים, ואני אומרת בוא נה, הם פשוט חיים בסרט, הרי באום לא גינו את המדינות שעורפות ראשים לנשים, אבל היהודים עם הרבנות, זה מה שמפריע להם. עכשיו, 14 הורים שעתרו, כן? 80% מאזרחי מדינת ישראל חשובה להם הקשרות. בדיוק. ואני מתעסקת בזה, כי אני מתעסקת בזה בנושא הבשר. ואפרופו הדבר הזה, עכשיו יש הצעות חוק מנוגדות בתוך יש עתיד בנושא המשלוחים החיים, ותתכוננו לדבר הבא. רם בן ברק כתב בתוך הצעת החוק שלו שהוא מבקש לבטל את החוק של איסור יבוא בשר כשר לישראל. המטרה היא זה השלב הבא. המטרה היא לא רק למחוק את הזהות היהודית, זה גם לסכסך בין חיילים, כי זה מה שיקרה בבסיסים בפועל. תראי, אם יעבור הדבר הזה, אז חיילים דתיים מול חיילים חילונים, ולא יכולים לאכול באותו חדר אוכל ויצטרכו לאכול בחדרים, הם יודעים לצפות את זה מראש ולא אכפת להם ללכת עם זה עד הסוף. אוקיי. בואו ברשותכם נעבור רגע לאראל סגל, אראלוש. מה קורה, נונוש? מה העניינים? מרגיש כל כך קרוב, אבל כל כך רחוק, יש פה... הדואליות הזאת. הלו! כן. תגיד לי, אתם עם הדוח אחרינו, מה הולך להיות לכם בערב בדוח? יהיה לנו היום דיווח וחדשות מסיפורי הבית היהודי והכספים הנעלמים עם גלעד צביק. נדבר עם נדב תמיר מג'יינסטריט על העמדות של יהדות ארצות הברית הפרוגרסיבית בהקשר להסכם הגרעין עם איראן ולבנייה בהתנחלויות או להקפאה. ויהיה לנו גם את עודד רביבי, ראש המועצה המקומית אפרת, על הסיפור של טראמפ. הוא היה שם אחורי הקלעים. ננסה להבין איזה הזדמנות פוספסה פה. וגם גדי טאוב ורותם סלע עם ספר חדש על הטרלול הפרוגרסיבי. ראית את הרעיון של גדי טאוב עם מלכנו הראשון בנימין השני? רעיון מצוין, במיוחד הפרק על אהרון אהרונסון, שלא רבים מהישראלים מכירים, ועל גדולתו של האיש, ובכלל על מחתרת נילי, מסוג הדברים שניסו להעלים פה בהנדסת תודעה בת יותר מ-100 שנה. אתה מתרשם שהאיכויות האינטלקטואליות של ראש הממשלה נתניהו לשעבר יותר גבוהות מלפיד שצייץ את הדגלים של לבנון, כאילו זה שלום חן בין ישראל למצרים? אני חושב שעצם הפיקפוק במר לפיד ממש מקשה עליי את התשובה. איך אפשר בכלל להשוות בין גאון עולם כמו לפיד, זוכה פרס נובל לכתיבת טורים על מקררים, ואת בנימין נתניהו, שבסך הכל יש לו איזה 150 אנשים... אראל סגל, תודה רבה. דוח, את מיד אחרינו, תודה. חבר'ה, בואו נתקתק בבקשה. אוי, לא.
כן, כן. כן, לא, קיררו את ארי. כן, ראיתי את המערכון עלינו בתוכנית זהו זה על ערוץ 14, ואני חייב להגיד, בואו, אני לא בן אדם שלוקח את עצמו יותר מדי ברצינות, אהבתי. קצת הצחיק אותי. באמת, קראתם לכולנו שופרות וזה סבבה. אבל תגידו רגע, אגב שופרות, אשתו של שר המשפטים, שמגישה אצלכם חדשות, היא אהבה? אולי לא ידעתם, אבל היום הוא יום הולדת 60 של הפזמונאי הלאומי, של המשורר הממלכתי, של אהוד מנור של הז'אנר, יוסי גיספן בן 60. כל כך הרבה שירים יפים כתבת לנו. מזל טוב, יוסי, ואם להגיד משהו מהתחום שלך, אתה הופך היום תקליט לעוד 60 שנים של יצירה. בחמישי האחרון, בידיעות אחרונות, במדור הספורט, מאוד מאוד הזדעזעו משחקן ישראלי שהניף דגל ישראל לאחר משחק בליגה הישראלית. אז נכון, השחקן הוא מנשה זלקה מהפועל חדרה, גילוי נאות הוא חבר שלי, הוא הניף את זה נגד סכנין ולא בכדי, הוא לא מניף את זה נגד מכבי פתח תקווה. כששאלו אותו על המעשה, אז הוא אמר, אני גאה במה שעשיתי. שבוע קודם, סכנין הניפו דגלים של חמאס, של אש"ף, כל הדגלים שהם נגד ישראל, אני גאה להניף דגל ישראל. מי שמפריע לו, שיהיה בריא. טוב, הכנתי טיקטוק, עמלתי, ניסחתי, ניסיתי ללמוד אותו בעל פה על הפודקאסט של גדי טאוב עם בנימין נתניהו. רק אגיד שינון והראל סגל, מרוב התשבוכות, אמרו, ראיתם את הרעיון. אז רק אגיד, זה פודקאסט, צריך לשמוע אותו. נכנסים, שומעים ומגלים מי זה בנימין נתניהו. לפני 7 שנים, בהיותו יאיר לפיד שר האוצר, הוא הוריד את המכס על המשלוחים החיים. מאז כמות המשלוחים החיים ריבעה את עצמה. מרבית האנשים שאוכלים בשר מתנגדים לפרקטיקה הזו. מחר, בסיעת יש עתיד, יש ויכוח בין שתי הצעות חוק של חברת הכנסת יסמין סאקס לבין רם בן ברק. חברת הכנסת יסמין סאקס הגישה את אותה הצעת חוק כמו מיקי זוהר, הפסקת המשלוחים תוך 3 שנים. אבל אני מבקש שתשימו לב, הספין הוא לא בתוך יש עתיד. הסיפור הוא השרים בממשלה ולא מבפנים, שלא יעבדו עליכם. אוקיי, טוב, רק לפני שאנחנו נפרדים, אני רק מעדכן אתכם שיפעת שאשא ביטון, שרת החינוך, פיתרה את המנכ״ל שלה, כי לפי הדיווחים לפחות, הוא תומך בחיסונים בבתי הספר. שמעתם? אוי, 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 אוי. חייב לעצור אותו. בצדק, בעיניי. הוא צריך להיכנס למעצר בית. לא יקום ולא יהיה. אבל יש סגן שר, זה הכי חשוב. הוא צריך להיכנס למעצר בית, כמו שני היהודים האלה שהותקפו שם וזה. לא, הוא מהמפלגה, אבל לא המנכ״ל שלה. לא משנה, תקשיב, כשאתה מעודד פשע, אתה תמצא את עצמך בחוץ. טוב, גבירותיי ורבותיי, תם הטקס. תודה ליותם זמרי, לדרור קפח, לטל גלבוע, לנועה פתחי, לעורך הדין ארי שמאי. תודה לכם שהייתם שם איתנו בבית. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 8, כי הקונספט השתנה. ומ-8 עד 9:15, אחרינו הראל סגל עם הדוח. שיהיה לכם המשך ערב טוב. ביי.